אהלן עם ישראל היקר, בוקר טוב. הנה, אתם יכולים לראות, פנקים את החיילים שלנו והלוחמים. לוקח מנות לכל הפלוגה. יאללה חברים, תודה רבה לכם, כל עם ישראל מחזק אתכם. הנה, שימו לב, פה בשווארמה 102 באריאל. מעלים את האווירה ללוחמים, לוחמים מגיעים, לוקחים שווארמה, שניצל, מה שהם רוצים. חבר'ה, הנה בעלי המקום, פרגנו להם, תראו איזה אלופים, תראו איך הם אלפי מנות הם מכינים פה עכשיו, תראו כמה. ארגזים שלמים יוצאים לכל הבסיסים, כל האזורים. ככה זה עם ישראל חזק, עם ישראל חי. הנה ליאור, אחד מהבעלים. תודה ליאור, תודה, אתם אלופים. הנה אלי גם, אח של ליאור, הבעלים השני. שימו לב, מגלגלים פה. יש לנו עוד גלגל שווארמה. הנה עוד חיילים. חברים, כל מי שרוצה, תצטרפו גם, תעזרו לחיילי צה"ל, תחזקו אותם בכל האזורים, עוד מעט נצא לחלוקה, בכל צומת תפוח, כל אזור אריאל, כל אזור השומרון. לא מפחדים, עם ישראל חזק, כוחנו באחדותנו וככה ננצח. שתפו, שתפו לכל החיילים, שכל כוחות הביטחון, כל המילואימניקים, ההצלה, כולם באזור השומרון, יוכלו להגיע ולקחת מנות.